בוקר טוב, יום שני, תוספת ברכה, פרשת נוח. רעיון מקסים ומדהים. חז"ל אומרים, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס. לפי הוראת הכתוב, היה סיבת הקץ מפני שמלאה הארץ חמס. ולכן אמרו חז"ל, הוא נחתם גזר דינם עד שפשטו ידם בגזל. וזה פלא, כי מקודם כתיב כאן כי השחית כל בשר את דרכו. ואמרו, כל מקום שנאמר השחתה, אינו אלא דבר ערווה ועבודה זרה. ואיך זה ייתכן שעל אלה העבירות היותר חמורות שבתורה, שעליהם נאמר יהרג ואל יעבור, על אלה יידחה גזר דינם. ויחתם רק על הגזל, שהוא רק בלב. וכבר אמרו, מעוות לא יוכל לתקון, זה הבעל אשת איש והשרה לבעלה והוליד ממנה ממזר. אבל הרי גזל אפשר בהשבה ובמחילה. ואיך ידחה ערך הקהל את הערך היותר חמור? ועל כגון זה תכונן מליצת חז"ל, יציבה בערה וגיורה בשמי שמיה? ועוד יש להעיר על הלשון שבגמרא, לא נחתם גזר דינם עד שפשטו ידיהם בגזל. מה זה פשטו ידיהם? היה צריך להגיד, אלא על הגזל. ומה יחס פישוט ידיים לעניין? שזהו משמע שהגזל היה בשטחות ובהסתרע, כלומר ברוחב. ונראה לומר בביאור דבר זה, תקשיבו איזה רעיון מדהים, אומר התוספת ברכה. הרי מבואר במדרש שכל זמן שישראל באגודה אחת ושלום ביניהם, כביכול אין מידת הדין פוגע בהם. ומבואר בעניין זה במסכת דרך ארץ זוטה, אמר הקדוש ברוך הוא, גדול השלום, שאפילו עובדים עבודה זרה ויש שלום ביניהם, כביכול, אין שכינה יכולה לגעת בהם, שנאמר חבור הצבים אפרים אנחנו. ואם יש ביניהם מחלוקת, מה נאמר בהם? חלק ליבם, אתה יאשמו. ורצונו לומר, כל זמן שהם בחבורה, בידידות ושלום, אז אפילו עובדים לעבודה זרה, אף על פי כן אנחנו. אבל חלק ליבם, כשהם במחלוקת, וליבם חלק זה מזה, אתה יאשמו. כלומר, אתה יתפסו על עבירות שבידה מקודם, כי אז יש רשות למידת הדין לשלוט בהן. ולכן בעניין שלפנינו, בעניין עונש דור המבול, כל זמן שלא פשטו ידיהם בגזל והיה שורר שלום ביניהם, לא נענשו על העבירות החמורות שבידם, כי השלום מגן עליהם. אך מי שפשטו ידיהם בגזל, ברוב התפשטות וכוללת, כלומר, כשזה נהיה דבר נפוץ, וזה מביא לידי פירוד לבבות. ושנאה ומחלוקת, אז נתפסו על עבירות החמורות שבידם מקודם, ונידונו עליהם. האמת היא שזה פשוט דבר מדהים. אני רוצה להגיד מה החידוש כאן. את המדרש הזה תמיד שמעתי מהרב ציודה. אבל תמיד חשבתי שזה משהו בישראל. כי בישראל יש עניין של אתה אחד ושמך אחד, ומי כמך ישראל גוי אחד בארץ, בזמן שהם אחד, כביכול השם אחד וכו' וכו'. אבל אף פעם לא חשבתי שהדבר הזה נכון גם ביחס לאומות העולם. והחידוש של התוספת ברכה זה שהוא אומר לנו את זה גם ביחס לאומות העולם. שגם בחברה האנושית בכלל, כשהם חוטאים בעבודה זרה, זה פחות חמור מאשר כשהם חוטאים במחלוקת. פשוט פירוש מדהים. וכפרת מבית ומחוץ בכופר. הפירוש של המילה כופר הוא פירוש של... חשוב לדבר עליו כאן, כי זה אחד המקורות שגם הרב זקס, גם הבן שלי שיחיה בספר שלו מבית לפרוכת ובעוד מקומות, דנים בו הרבה כשבאים לדון במילה כפרה. כפרה בדרך כלל זה מתייחס להתהרות מהחטא שאדם עושה. אבל המילה כפרה במקור שלה, שאצלנו זה נמצא על פניו בפעם הראשונה, לדעת רש"י, הכופר הוא זפת, והוא מין ניגר ומתדבק. וביאור לשון, וכפרת מבית ומחוץ, הוא להטיח, להדביק בחוזקה את דופני התיבה בזפת, כמו שטחים בקיעי הכותל. כלומר, זה לטוח, זה לכפור. ומה שהוציא הכתוב כאן עניין בלשון זה וכפרתה שהוא יחידי כאן במקרא, ורש"י עוד אומר שזה בארמית בה, ולמה לא כתוב כאן ותחת? משום שרגיל הכתוב לכתוב לפעמים בסגנון לשון נופל על לשון. ומכיוון שכתוב
בכופר, והכופר זה זפת, אז לכן השתמשו במילה וכפרת, וכפרת. והוא מביא כמה הוכחות לדבר הזה. למשל, כמו שרצה אדוניו את אוזנו במרצע, הוא יכול היה להגיד ונקב אדוניו את אוזנו במרצע. בקיצור, יש כאן איזשהו משחק לשון שבו אנחנו משתמשים. במה שכתבתי כלשון וכפרת הוא יחידי בכל המקרא, יש לדון בזה, כי זה לא לגמרי מדויק. כי יכול להיות שעניינו הוא בעצם לחסות, כי הטיח מכסה את מראה הקיר, ואם כן, אז יכול להיות שזה גם פירוש המילה כפורת, כפורת שהיא מכסה את הארון. אז בעצם המשמעות של המילה כפרה בהקשר של לכפר על חטאים, זה שזה מכסה על החטא. אפשר לדבר על כפרה במובן של מטהר, ואפשר לדבר במובן של מכסה. אי אפשר למחוק את החטא, אבל אפשר לחסות עליו. שלום שלום ובוקר טוב.